נכון. האם אי פעם ילדת את אשתך בעצמך? כן. וואלה. הייתי מאוד קרוב לזה. לא נספר את כל הסיפור, אבל הייתי מאוד מאוד קרוב לזה. אבל לא בכביש 6. לא. ולא על 140 קמ"ש. לא. אוקיי. אני חושבת אבל שזאת מחשבה אולי שוברת בראש לכל זוג בדרך לבית החולים או משהו. וואי, רק שזה לא יקרה עכשיו, רק שזה לא יקרה עכשיו. לי זה קרה בדרך כלל שלום. רק שלניר זה כן קרה. ניר, שלום. אז ספר לנו מה קרה. ונגיד שלצדך גם שחר חזקלביץ', כך מבטאים? חזקלביץ', מוקדן במגן דוד אדום, שליווה אותך בתהליך. אתם בדרך לבית חולים? זה היה לפני שבועיים? שלושה שבועות בדיוק. כן. בדרך לבית חולים, אשתי עם צירים כל חצי שעה, ויש זמן, ואשתי מאוד קשובה לגוף שלה, לידה שלישית. אתם כבר בעניינים, מנוסים. כן. כאילו, לכאורה קטן עלינו. אז אמרת לה, בואי, אנחנו יוצאים פרדס חנה, שואלת על איפה לנסוע, הלל יפה. לניאדו, מאיר, היא אומרת, בוא ניסה למאיר, יש 5-6 שעות, יש שם קניון, נוכל להסתובב, לעשות קניות. לא, אוקיי, אני רק ענק. חשבה על הקניות. והתחלנו לנסוע, ואחרי 10 דקות, רבע שעה, אמרתי שיש יצירי לחץ. אמרתי לה, אני נוטה להאמין לך. והיא אמרה לי, בוא נחתוך לניאדו. אני בודק בווייז, רואה שלניאדו זה ייקח 40 דקות, פקקים, מאיר עוד חצי שעה, כאילו, אנחנו בבעיה, מחייג למדה. ומתחיל את השיחה. עונה לי שחר, שחר אומר לי... שבשלב הזה אתה לא יודע שהוא בן 11, כי אני חושב שזה היה יותר מלחיץ אותך. אני לא יודע שזה גם פעם ראשונה שלו. כן. זה הרבה הרבה יותר מלחיץ. גם שחר. יאללה. נוסעים, ונחייג לשחר, וחשוך, וגשם, ולא נעים, ועוצרים בצד, ומתחיל לפי ההוראות, לפי השירות לקוחות של מדע, להבין מה לעשות בעצם. ואחרי רבע שעה, 20 דקות, אני לא כל כך מעובד עם הזמנים, יוצא לנו עברי המתוק. רגע, לא קראת לו שחר? התלבטנו על מחלף אייל, ניצן עוז, ששת, רגיל שש, בסוף בחרנו פורדי, על פורד פוקוס, אבל בסוף הלכנו על עברית. זה כמו פרק בסיינפלד שאמרת ידה, ידה, ידה על החלק הכי חשוב, אתה כאילו אומר, ידה, ידה, ידה והילד נולד. הוא נתן לי הוראות, והנה, אופ, יש לנו ילד. כן, זה ככה. מה התחושות? אני בטוחה שלא תיארת לעצמך שתמצא את עצמך בסיטואציה כזאת, ובכל זאת לתפקד בכזה קור רוח. נכון, תחושות מאוד מעורבות. קודם כל, אני חייב לציין שגם שחר מאוד שידר קור רוח, גם אשתי, שזה רמון קור רוח, וגם אני. נורא הייתי לחוץ. זהו, אתם יושבים פה ומבסוטים, אבל בדוגרי הגיבורה הזו היא. חד משמעי. לגמרי. חד משמעי. היא עכשיו מניקה פשוט, אבל... עסוקה קצת. נמשיך להיות גיבורה. ובאמת, היה מאוד מלחיץ הסיטואציה. של חשוך, וחשש של תאונות, וחשש של הסתבכויות. רגע, לפני שנעבור לשחר ונספר איך הוא הדריך אותו, בואו נשמע איך נשמע השיחה הזאת. שלום, אני זקוף האמבולנס. מה קרה? איזה שבוע היא? 39. כל כמה זמן אתה תראה? כל דקה. למה יש 8 דקות? אוקיי, תגיד, אתה עושה למשל ואני מדריך אותך מה לעשות. הראש של הילד למטה במצג ראש? כן. והילד בריא? עשיתם בדיקות והוא בריא? כן. אתה שלחת כבר מישהו? כן, יש כבר אמבולנס שבדרך אליכם. ניר, תקשיב, אני רוצה שתרים ותסתכל אם אתה רואה ראש. אני עוד לא רואה ראש, לא. מה שהגיע לכם אמבולנס, שתרגיע אותה, שתעשה איתה נשימות. בסדר? אתם יודעים איך לעשות את זה? כן, אנחנו עצוליים, כבר מבין קרים. בסדר, אני נשאר איתך כל הזמן על הקו. בסדר, ראש. אדוני, כל הכבוד, אתה שם את הילד על החזה של הגברת. שחר, וואו. והנימוס. עכשיו מתרגשים עוד פעם. זו פעם ראשונה שאתה מתדרך לידה? כן, פעם ראשונה שלי. זה לא משהו שקורה כל יום. לצערי אנחנו מתגלים בדברים שהם פחות מסמכים בעבודה שלנו. אבל זה כיף גדול לשמוע את זה שוב פעם. אתם צריכים, אני מניחה שמלמדים אתכם בקורס כל מיני תרחישים, אתה צריך להיות מוכן לכל תרחיש. נכון, לגמרי. כל מי שיושב אצלנו במוקד החירום שעונה לשיחות 101, הוא חובש או פרמדיק עם הסמכה רפואית, בחירה יותר או בחירה פחות, אבל אנחנו מתורגלים לתת את כל ההדרכה הטלפון. אז מה הנחיה למי שזה קורה לו? קודם כי כל... כי בטלפון זה נשמע קל. קודם כל, כל מי שנמצא באיזושהי מצוקה או מצב חירום... תמיד להתקשר רפואי, אליכם. תמיד להתקשר 101. 101 זה הטלפון שלנו, ואנחנו צריכים לעזור בכל מה, בכל מה שאפשר. ואם דבר כזה קורה באמת, כמו שקרה לחדר מקישש? דבר כזה קורה באמת הכי חשוב... ממה שאנחנו מתקלים זה לשמור על קור רוח. קור רוח זה הדבר הכי חשוב שיש, באמת ניר עשה את זה בצורה הטובה ביותר, שהוא לא נלחץ והיה מאוד מפוקס. זהו, קל להגיד קשה לבצע לפעמים. לחלוטין, יש לנו הרבה מאוד מקרים שאנחנו צריכים לעשות הדרכות שהן מאוד מאוד קריטיות. פה זה ילד שעכשיו נולד,
וזה יכול גם להיות אחיה או מישהו שעכשיו גם נפל ברחוב וצריך לעצור את הדימום. זה דברים שהם מאוד חשובים, ובסופו של דבר מי שעומד בצד השני של הטלפון צריך להיות קשוב למי שיושב בטלפון. אז המון מזל טוב. תודה רבה. כל הכבוד. ושוב נזכיר שהגיבורה האמיתית לא איתנו. אז נצא לפרסומות על רקע הפגישה, המפגש בין הצדדים. תודה רבה לכם. תודה לכם. תודה חברים.